אני גבי זיני, רכז מחשבים בבנק הזמן, מתנדב במרכז קליטה באשדוד, נהנה מכל רגע עם החבר'ה. לאחרונה היה לנו קורס מדהים עם המדריך איציק מנור, וזה עזר לנו להתקדם מאוד בנושאים שלנו. קורא לכל מי שיכול לעזור איתנו לבוא לבנק הזמן, אם זה בתור משתתף או מתנדב, זה תענוג גדול. ממליץ בחום. שמי יוסי אבני, אני מלהבים. אני מתנדב במסגרת שלם בזהב בגן. אני נמצא בגן מיוחד שזה גן משולב ערבים יהודים, הוא היחיד בבאר שבע. יש אולי עוד 2 עמותות בארץ, נדמה לי בירושלים, מהגן הזה. הפעילות שם היא מאוד מעניינת ואני תורם הרבה, בעיקר בנושא בטיחות בדרכים, וגם אני מכיר להם סיפורים ועבודות יצירתיות. חוץ מזה אני מתנדב ביד שרה בתיקון כיסאות ואביזרים של נכים. אני מתנדב בעוד איזה 2 עמותות, מועדון נוער חריג ובמלבט. מי שלא יודע מה זה מלבט, שמעתם? תפריד. מלבט זאת עמותה שנמצאת בתל השומר, יש לה סניפים בכל הארץ. הייעוד של כולם בהתנדבות, הייעוד שלה זה עזרה לנכים ופתרונות שלא קיימים בשוק החופשי. לדוגמה, אם יש נכה שלא יכול להפעיל את המחשב, הוא נכה קשה, לא קיים בשוק, לא בחנות, לא בשום מקום פתרון. מלבט נותן את הפתרון הזה. ועוד הרבה דוגמאות. עכשיו יש באתר של מלבט, אפשר להיכנס ולראות את כל האביזרים. הם נותנים פתרונות, מה שנקרא המצאת הגלגל מחדש. וכל פעם מצטרפים עוד אנשים ועובדים יפה עם זה. הזכרת את זהב בגן, כן. ואני רוצה לשאול, מה הקשר של זהב בגן עם אור ירוק, עמותה העוסקת בבטיחות בדרכים? עמותת אור ירוק שמה לה לנכון להורות, ללמד את הילדים איך להיזהר בדרכים בזמן נסיעה, בלפני הנסיעה, במעבר כבישים. הוציאו חומר מלא חוברות עם תמונות, אנחנו עושים פעילויות. אתן רק דוגמה אחת. ישנה אבובה לילה. אבובה לילה, למה קוראים לה לילה? יש איזה 10 משפטים שאומרים להביט, להקשיב, להיזהר, זה הכל בלמד. אז החליטו לעשות איזה בובה כזאת פשוטה בשם לילה, ואז תולים אותה על הקיר בפינת בטיחות, ומזכירים לילדים כל פעם להביט, להקשיב, להיזהר, וזה נותן להם סימנים. עוד מילה אחת, יש זחל, סחור חגורה לחגור. אז אני בונה להם ממש זחל מבובה מסוימת, סחור חגורה לחגור, וזה שטיפת מוח והילדים זוכרים את זה. שמי ויקי ואני גם באה מאשקלון מקבוצה שנקראת קבוצת מעגלים. אני מתנדבת בשלם בחינוך, מרכזת את שלם בחינוך. יש לי מספר מתנדבות שמפוזרות בבתי ספר בתיאום עם היועצת החינוכית באותו בית ספר. נכנסות לכיתות מתנדבות שהן תואמות, שהן בתיאום עם המנהלת, עם היועצת החינוכית ועם המורה לפי הצרכים של המורה. וזה, עד היום זה עבד מצוין, אני כבר שנה שלישית בתחום הזה, ואני מקווה שזה יעבור הלאה. את מתנדבי עמותת שלם פגשנו בכנס שדרות לחברה 2010, במסגרתו תקבל התנועה, ובצדק רב, את אות המופת. תרשו לנו א', להודות לכם על ההתנדבות שלכם שבאה מכל הלב, ב', לאחל לכם הרבה הצלחה, ובעיקר בגיוס מתנדבים רבים נוספים שהפעילות הזו מעניקה משמעות לחיים גם אחרי הפרישה. הרבה תודה, סוף שבוע נעים, שבת שלום.